האחרונות שלא הותירו כל ברירה. אטמתי הסדקים שחוללו בים של שערה. אספתי כל שנייה שלא אשכח זאת לעולם, ושבתי בתקווה שעוד אחזיר את כולם. אספתי לי ימים שעוד יספרו הכל, אספתי רגעים לך הכל יכול לדבר ולספר על חיי. אספתי את עצמי שזרקתי עד מתי. תודה רבה. תודה לשר שלום שנותן פה עבודה יפה מאוד, באמת יפה מאוד. סטופל, מה אתה אומר? אני אוהב אותו עוד מהאודישן הקודם. יש בו, בקול שלו יש מתיקות ועדינות שהיא שובת לב, ממש. גם כאב מקסים. קצת יש שם, לא? מה? יש גם קצת כאב כזה, לא? כן, אתה שר... אתה בסדר? אתה החיים שלך טובים? הטקסט מתחיל... זכית בלוטו? הטקסט מתחיל שם משהו עם שרתי בשמחה, יש שם איזה מילים. המילה שמחה, הוא הביא אותה פצצה. כן, לא שרת כל כך בשמחה. בעצבות. אבל אני מבין... אבל הוא שר אותה יפה את המילה. אני מבין את המקום של ההתרגשות ואת הכל. תשמע, הבתים לא ממש עבדו לי. לא עבדו לי. זה מרגיש נמוך, אבל מצד שני, כשאתה בפזמונים מגיע גבוה, אז אני מבין שזה לא נמוך. כי זה הרנט של השיר. יש פלא אחד בעולם, יש הרבה פלאים, אבל יש פלא שקוראים לו חיים ישראל, שיש לו גרון מדהים, וכל שיר אצלו יושב, גם כשהוא שר את הנמוכים וגם כשהוא שר את הגבוהים, ולכן גם השירים שלו, מי שבוחר שירים שלו, יש לו שירים יותר פשוטים, ויש לו שירים שמאתגרים, והשיר הזה הוא קצת מאתגר, כי הוא להתחיל אותו נמוך, ואם אתה מתרגש קצת, אז קצת אתה לא מדויק, אז קצת זה מוציא אותנו, וגם הרגשתי שקורה שם איזה משהו עם הקצב, שלא לגמרי אתה מרגיש בטוח עם הקצב. זה קצת הפריע לי בחוויה של השמיעה, אבל אתה זמר נהדר. משה. אני חושב שבאמת אם היה פה להקה, הוא היה מקבל הרגשה אחרת לחלוטין, היה מצליח לשיר את השיר הזה עם כל האנרגיה שלו, הוא כל הזמן היה מאוסס בהגשת השירה שלו, והוא היה מאוד עדין ודינמי, בגלל באמת שזה רק פסנתר ודור, וזה מבחינתו הוא רגיל לשמוע את השיר הזה עם גרוב שהיה חסר לו, ולכן הוא היה מאוסס. בסדר, עשה לנו את זה אקוסטי כזה. כן, אבל זה מאוד קשה לשיר כזה שיר באקוסטי, בגלל שהוא גבוה ועוצמתי וכאלה, ולכן אני חושב שהוא זמר מצוין, כי הוא הצליח לצלוח את הפרויקט הזה בצורה מדהימה לעומת הסיטואציה. עדי? קודם כל הוא די, אתה מחבב אותו תכף, אתה שומע, רואה אותו, אתה שומע את הקול שלו, קול מתוק באמת, עדין, נעים מאוד, לערב לאוזן. גם צולח לא ראה את ההתפרצויות, את העלויות. במילה, איך זה? תן לי רגע, הבאת את העט? שמחה. מה זה? המילה שמחה, הראשונה שרת, איזה יופי שרת אותה, מילה שמחה. איך שרת שמחה? תן לי רגע. מה שאתה עושה בשמחה. בלי המוזיקה, איך זה הולך? שמחה, לא יודע, לא, אני הדלקתי עכשיו, יש עוד הנושא של הרגעים, זה הרגעים, אז אתה עולה, במילה רגעים, נכון? שמתי רגעים. אז הוא עולה, מטפס פתאום, זה כל הפעמים זה קורה. אוסף את הרגעים. זה היה פצצה, אבל מה, בסיומות שמה, של סוף הפזמון... זה כבר היה אחרי הפצצה. לא, זה היה מין כזה, לא ברור לי הסוף, לא חושב שזה ככה במקור, זה ככה יכול להיות במקור? או שאתה הרגשת ביטחון שאתה עושה את זה? ידידי, האם שמעת את המקור? לא שמעתי את המקור, אבל בשביל זה אני אומר שאני... במקור זה יותר גרוב, פשוט זה מוזיקה. זהו, אז יצא איזה משהו שהוא... טוב. בקיצור, אני אומר, את פשוט צריך לעבוד על עצמך בשירים, אבל יש לך אישיות מאוד מאוד חביבה לאוזניים ולעיניים. כמו שאמרו פה חבריי, יש לו כל משי באמת ממש מתוק ונעים מאוד, כאילו מיוחד במינו. הנמוכים פשוט לא יציב מספיק. גם האנגלית לא הייתה טובה, אתה אומר. האנגלית גם, כן. אבל אני חושב שהוא כזמר צריך לשבת עם עצמו ולהבין את המנעד שלו, ופשוט לבחור שירים שמתאימים למנעד, בגלל שאיפה שהוא יושב זה יושב כל כך טוב, וכשזה נמוך מדי זה חבל, ולא חייב. יש שירים שהם מנעד של אוקטבה אחת, ויכלת לצלוח את זה. טוב. פה הייתי צריך לאסוף רגעים טובים מתוך השיר, היו רגעים טובים. אלי קליין? סתם אני חושב, אני לא יודע, אני לא...
מבלי להעליב, אני חושב שלחיים ישראל יש בכל הקטלוג שירים, יש לו שירים יותר טובים מהשיר הזה. הדבר הכי טוב בשיר זה המילים אספתי רגעים. זה לא משהו, כאילו, יש לו שירים אדירים לחיים ישראל. כאילו, השאלה היא למה הוא בחר את השיר הזה. לוקחים את השירים האדירים כבר. אתה אומר שחקו אותם. שמענו אותם. נכון, הוא חיפש משהו שונה. הוא חיפש רגעים. אז אני חושב שזה גם חלק מהעניין, זה בחירת השיר קצת ככה פרווה. ושוב, אתה זמר ואתה מוזיקאי וזה ברור. יש לך, אתה מרגישים את זה מיד, אבל היה חסר פה איזה פאוור, היה חסר בעיקר בפזמונים, לתת יותר כוח, אז זה קצת נשאר עדין כל הזמן. זה המכלול שכולם מה שמעתם, אולי בלי הנגנים, אולי זה, אולי פה, אולי שיר עצמו, אולי אתה, משי, לא משי. תודה רבה לך, ידידי וראי, היה כיף גדול איתך, שר שלום. קבלו את מיילך וייץ, חברים, אנחנו בקול החדש, מתח אדיר. מי עולה לרבע הגמר? אני במתח, מיילך, תשמח, סטופל. טוב, בעוד ובתוכנית הקודמת, בחרתי בחירה כי הייתה בחירה בלתי אפשרית, ומי שכעס על מי שזה, א' אין מה לכעוס. רבותיי, זה משחק, ומי שצריך להגיע, יגיע, כי ככה אנחנו מאמינים. אני לא מאמין בפרסי נחומים, זה לא עושה לאף אחד טוב לדעת שנתנו לו נקודות בגלל שאחרים בחרו. הבחירה היא כל כך ברורה כאן. כל כך נכון. כל כך